אני בבית, לא מבינה למה אני לא חוזר, למה אני לא עונה, יש לי ילדים קטנים, יש לי תינוק בן חצי שנה, אני לא מבין את הסיפור הזה. בכזאת קלות דעת, לעלות על במה, לפוצץ הופעה, לקחת אנשים, לא עשו דבר וחצי דבר, בלי להסביר להם למה, בלי להסביר להם מה, עם אקדחי טייזר, איומים, צרחות, דחיפות, אזיקים, יחס משפיל. אני יכול רק להעריך שמדובר במה שקשור לרעש, אולי אילונה של אחד התושבים. אז בסדר, אז שיתנו כנס למועדון, או שבתור התחלה יורידו את השלטר. תוך, לא יודע מה, 5 דקות, אני כבר נמצא אזוק בידיי ובתוך הניידת. אחר כך גוררים אותי לחדר עצורים, לא משהו שיש לי איתו ניסיון מי יודע מה, כן? ועוזקים אותי גם ברגליי, כאילו שאני מרדכי וענונו, אני יודע מה? אני חשוד בשני סעיפים. הראשון הוא סירוב להזדהות, שזה כמובן קשקוש משני טעמים. א', הוא אמר לי על השוטר, אחד מהם, תביא תעודת זהות. עכשיו אני אומר לו, אין עליי תעודת זהות, מהטעם הפשוט שאני מופיע עכשיו מול 400 איש. התעודת זהות שלי באוטו, אני מנגן עכשיו. במיקרופון אמרתי, אנחנו יובל מנדלסון והמסע לפולין. האישום השני זה, איך הם קראו לזה, סירוב לעיכוב, ואז שוחררתי, כאשר אני מורחק מן העיר סדרות ל-15 ימים. מה? זה משהו שאני כנראה אעמוד בו. אתה מורחק מסדרות? כי מה? כדי שלא תחזור ותעשה דווקא לשכנים? כן, אני מורחק מהעיר סדרות ל-15 ימים, ואם אחזור לעיר סדרות, אז אני צפוי לקנס של 5,000 שקל.